הביטחון אביגדור ליברמן התייחס הבוקר לאפשרות שרוסיה תעביר לסוריה מערכת הגנה אווירית מתקדמת מדגם S-300, ואמר כי במידה והן יופעלו נגד ישראל, ישראל תגיב בחומרה. היום נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ שיגר איומים לכיוון איראן והתייחס ליחסים שלה גם עם רוסיה. הנה. It just seems that no matter where you go, especially in the Middle East, Iran is behind it. Wherever there's trouble, Yemen, Syria, no matter where you have it, Iran is behind it. And now, unfortunately, Russia is getting more and more involved. But Iran seems to be behind everything where there's a problem. They restart it, they're going to have big problems, bigger than they've ever had before. And you can mark it down. They restart their nuclear program, they will have bigger problems than they have ever had before. נינו אבסדזה, מומחית לזירה הרוסית וחברת כנסת לשעבר, שלום לך, ערב טוב. לילה טוב. טוב, בואי ננסה לדבר רגע קצת על התפר של היחסים בין ארצות הברית לבין הרוסים, גם מתקפה וגם ממשיכים לאיים אחד על השני, גם מכניסים את איראן לתמונה. נדמה שכל רגע הפיצוץ בין דונלד טראמפ לוולדימיר פוטין הוא הולך להתרחש, אבל זה לא קורה, זה לא באמת קורה. זה לא קורה לפרידתי, זה גם לא יקרה. אתה יודע מה, הרגע הדרמטי ביותר והמצחיק ביותר זה היה אותו איום, ציוץ של טראמפ, תתכונני רוסיה, הן באות, יפות, חדשות, אתה לא יודע כמה... הוא חזר בו גם מהציוץ הזה. אתה יודע כמה קריקטורות נולדו, הוא חזר, אבל כמה קריקטורות נולדו על זה ברוסיה, שלא נדע. תשמע, כל זה, נכון לרגע הזה, נראה ששם המשחק זה משחק שרירים. הוא יגיד ממוסקבה איך צריך לאיים על העולם, הוא מוושינגטון יענה, ובסופו של דבר, הבעיה שאנחנו, מדינת ישראל, מצאנו את עצמנו בסומתוכה הזאת, שני לוויתנים הענקיים רבים בתוך הבריכה הקטנה שלנו. כן, ואת המים שמשפריצה הבריכה אנחנו סופגים. תראה, זה הבוקר... מספיק מים כדי, בהחלט. כן. אפילו גם כדי להטביע אותנו, להרטיב אותנו חזק. שר הביטחון מבהיר הבוקר שישראל תגיב לכל איום, גם אם האיום הזה בסופו של דבר הוא איום רוסי. אני ככתב צבאי חייב לומר שאני לא מאמין שרוסיה באמת תעביר S-300 לסוריה. זה איזשהו נשק שובר שוויון שישראל יהיה לה קשה מאוד להתמודד איתו ולקבל אותו במגרש המשחקים החיצוני שלה, אבל נצא מנקודת הנחה שבאמת רוסיה תחליט יום אחד לעשות את המעשה הזה. יש לך הסבר איך מדינה שמתיימרת להיות, לא לומר חברה או ידידה, אבל ביחסים טובים איתנו, עדיין מחמשת את האויב שלנו, ועדיין משתמשת בכלים דיפלומטיים כדי גם לשוחח איתנו בשפה הזו. תראה, ואני ככתבת מדינית אומרת לך שמאז שאני מכירה את פוטין בערך מ-2005-2006, אני שומעת בכל הפגישות שלו עם הצמרת הישראלית שהוא שוקל למכור את S-300. אתה ככתב צבאי יודע שמאז ועד 2018 שאנחנו מדברים, זה לא קרה. אז אנחנו יכולים לחוס, לא להיות מרוצים, זכותנו לגמרי, וכנראה שאנחנו צודקים בסיפור הזה, אבל מה תעשה שהאחים הגדולים האמריקאים בעצם די נכשלו במזרח התיכון? עכשיו, אנחנו לא נחליף את הפרטנר האסטרטגי הגדול שלנו מצד אחד. נכון. מצד שני, יש לך את רוסיה, היא נכנסה והיא כבר נמצאת במזרח התיכון. מה הדרך שלנו ללכת בין הטיפות ולקחת בחשבון עוד פעם, שעד לעצם רגע הזה הם אף פעם לא מכרו את טילי S-300 לסוריה, נכון. על פי בקשתנו אך ורק. כך שדרכים הדיפלומטיות בינתיים בלי עין הרע עובדות. עובדות אוקיי. ועובדות אז, לגמרי אז לא. אז ניקח את זה צעד אחד. מה הסיכוי שקצת התחממו היחסים בין ישראל לרוסיה, מעבר לשיחות קרירות ותיאום ביטחוני שלפחות אני מבין עובד לפחות ברוסית? מה שקרה בזמן האחרון, אודות טראמפ, התחמם המצב, התקררו היחסים בין שתי מעצמות על, בין רוסיה לאמריקה. עוד פעם אנחנו מצאנו את עצמנו באמצע הסומתוכה. אחרי התקיפה האחרונה של טראמפ, פוטין הרי לא יכול להרשות לעצמו, כמו שטראמפ לא היה יכול להרשות לעצמו, לרדת מהעץ סתם ככה, גם פוטין לא ממש יכול לרדת מהעץ. אז כתוצאה מזה אנחנו קיבלנו לפי דעתי, קודם כל משהו יותר גרוע מאשר S-300 בפוטנציאל, אם זה עם אחר או לא. התקרבות חסרת תקדים בין רוסיה לאיראן. אוקיי, אז את מובילה אותי לשאלה הבאה. כמה ההחלטה של טראמפ לצורך העניין לבטל את הסכם הגרעין יכולה להשפיע על המרחב שלנו עם רוסיה באמצע? רוסיה נותנת, מה זה רמזים, מפה ועד לוושינגטון מאוד מאוד עבים ושמנים,
חברים באיראן, תירגעו, אנחנו נדע לשמור. עכשיו, מה הם בדיוק יודעים לעשות ואיך הם יודעים לשמור עליהם, זה שאלה של מיליון דולר. אבל יחד עם זה, בקונטקסט של החודש מאי המתקרב, כן, וזה יקרה יום בהיר אחד, החלטה של טראמפ, אנחנו נשמע מתישהו, בטח בציוץ בטוויטר. הרוסים אומרים, אנחנו לידכם. תקיפה האחרונה סופית הבהירה אותם בעידן הזה הנוכחי לאותו צד של המגרש. כי איראנים תמיד חשדו ברוסים. אף פעם לא היה, וכנראה גם לא יהיה שם רומן אהבה גדול. רוסים יודעים שאיראן זאת לא מריונטה. זאת לא סוריה, אתה לא יכול לשחק שם בחוטים. אז הייתה חשדנות. עכשיו, אחרי מה שקרה בזמן האחרון, אין דרך אחרת, הרוסים צריכים פרטנר שישחק איתם באותו המגרש. עוד פעם, זה לא נגדנו. עד עכשיו הוכח אחרת. בוא ננסה להבין באמצעותך. מחר, קורה ומחר שאירופה והמערב באים לפוטין ואומרים לו, אתה הכי גדול, אתה הכי חזק, אתה הכי יפה, רק תעשה לנו טובה, עזוב אותנו מהאסד הזה, עזוב אותנו מאיראן הזה, זה יספק אותו? פוטין, 18 שנה הוא בשלטון, ולא רק הוא, אני לא רוצה, אין לי זמן ללכת עכשיו 500 שנה אחורה, רוסיה תמיד מבקשת, אתם המערב, דברו איתנו בגובה העיניים. אז אולי זה הפתרון? יכול להיות מאוד, ואם אתה שואל אותי, זה כן, אבל עוד פעם, זה אמריקה קודם כל כמעצמת על, כשוטר העולמי נאמבר 1 אמורה להחליט, פעם אחת לדבר איתם בגובה העיניים, כי הרוסים תמיד דרשו את זה. אתה יודע מה, אנחנו, מדינת ישראל הקטנה, בטעות או לא בטעות, ידענו תמיד, כשקראו עליהם תיגר, לדבר על רוסיה בגובה העיניים. טוב, אני לא אפסה את זה, זו הייתה שיחה מרתקת. תודה רבה שבאת. תודה רבה ולילה טוב. תודה.